כן, כן, אני יודע, פעם זה היה כינורות, היום זה חצוצות ותופים ומחול. כבוד זה כבוד, כבוד של לוחמים, כבוד אחר, כבוד שונה. חרבות ברזל, חרב שבתוך הענן. בין השרתים, בין כל הדברים שאנשים מעלים. הכאב, המצוקה, התסכול, הפחדים, הצער, היגון, וכל הפרוזדור הזה שבעצם אנשים מדברים עליו. למען המדינה, למען המולדת ולמען המשפחה, ואז למען השיקום וההתפתחות האישית. כאשר אני זוכר ומבין כל יום קצת יותר על מה בעצם היה שמנע ממני, אתה יודע, את המשך החיים כמו שרציתי. כשיצאנו לאירוע והכל היה מאוד חודרני יחסית בשבילי, ואז אני אומר, אוקיי, כל ההיסטריה הזאת נקלטה בגוש בשר הזה שפה, כשהאזרחים צרכו מאות ואלפים, אני יודע כמה, סביב שתי אוטובוסים מפויחים, כשאני בהכנס לכיוון חוליה שלישית, שמכל כיוון יכול לבוא אליי כדור או פיצוץ או כל אירוע כזה, ומנטלית אנשים נמסים תרתי משמע ומתאדים להם, פיזית, מנטלית, מהחומרי נפץ של שתי המחבלים, וההיסטריה בהחלט מנעה מהתהליכים של הקוגניטציה של הראש שלי לרוץ כמו שצריך. ועכשיו יותר טוב.